שלום, אז השבוע הזה באמת מתחיל, פרשת לך לך. ניסינו בבראשית, וזה לא הצליח. ניסינו בפרשת נוח, והגיע מבול. עכשיו אנחנו מתחילים מבראשית בפעם השלישית. בפעם זה מצליח בגדול. איך אני יודעת? כי אברהם, גיבור הפרשה, מכונה עד היום על ידינו, אברהם אבינו. אנחנו רואים את עצמנו כממשיכי דרכו. לך לך, כך מתחילה הפרשה, והציווי הזה, העצמאות הרוחנית, היכולת להיות מיעוט, היכולת להיות אלטרנטיבה לתרבות השלטת, זה מאפיין של האומה היהודית מאז ועד היום. אברהם לא התחשב במה שאומרים בבבל ובמצרים, לא אימץ אוטומטית כל טרנד וכל ערך תרבותי שהיה תקף שם, ועד היום גם אנחנו, בני בניו, מאמצים את היכולת הזו להיות במיעוט, להיות תרבות שהיא לא סוחפת מיליארדים בעולם, ואין לה מיליארדי לייקים, אבל היא נצחית וממשיכה להתקיים מלך לך ועד היום. 12 בגלי צהל, ידידיה ואני נדבר עוד הרבה על הפרשה, על האקטואליה. אתם מוזמנים, שבת שלום.